ערב טוב. בוקר טוב. התבלבלתי, וואו. ערב טוב. בימים אחרי, אתם יודעים, אנחנו עם ציוצי הערב התוכנית, למעשה, שסוקרת את מה שקורה ברשתות החברתיות לאורך כל היום, מה הפוליטיקאים ומה אתם דיברתם. אז בימים אחרי שהתותחים נדמו והמטסים, המטוסים, חזרו ונחתו בבסיסיהם, אז הפוליטיקה חזרה. שוב, אנחנו מדברים על פוליטיקה. היום נפתלי בנט, יושב ראש ימינה, בפוסט מאוד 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 ארוך, קורא להפסיק עם החרמות, והוא, נתניהו, ראש הממשלה, הוא מצידו תוקף אותו, תוקף את בנט, שבנט מדבר ימין, אבל פועל שמאל. אז מה נפתלי אמר? הנה בואו נראה. הוא כותב כך, אינני זוכר תקופה כזו של חולשה, היעדר תפקוד ומבוכה לאומית. נתניהו ממנה אנשים בינוניים, שבתורם ממנים אנשים בינוניים. תהליך קבלת החלטות עקום מוכתב על ידי שיקולים אישיים ופוליטיים, וכל זה תוך יצירת מסך עשן של פולחן אישיות למנהיג, שכל מי שיכול מי שמעז למתוח עליו ביקורת, מותקף קשות, שגורר את המדינה לבחירות חמישיות, לעוד רעל ושנאה, לשנה נוספת של חוסר תפקוד מדינתי, לבזבוז עצום של כסף, משחק לידי אלה הרוצים ברעתנו. גם היום יש מספר אפשרויות להקים ממשלה, כותב בנט, אם רק נסיר את החרמות ונבין את גודל השעה. אז תשימו לב, הוא תוקף את נתניהו מאוד חזק מצד אחד, מצד השני אומר לשותפיו, לראשי המפלגות האחרים, תסירו את המחסומים ואת החרמות, ומצד השני, צריך לומר, אתם יודעים, נדמה שהוא מדבר לחברים בתוך מפלגת ימינה, לאלו שמתקשים עם, עם ממשלת גוש השינוי, אם זה שקד, אם זה ניר אורבך, נשמע שכאילו המסר הזה יותר מכוון אליהם. חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד צייצה, קודם נפתלי בנט ניצח מגפה, במרכאות היא כותבת את זה, אחר כך הוא כתב ספר עם עלילות אלף לילה ולילה, ועכשיו הוא מטיף לנו על קבלת החלטות בזמן מבצע צבאי. הרבה זמן לא היה פה פוליטיקאי עם כל כך הרבה ידע וכל כך מעט מנדטים. זאת מאי גולן. חבר הכנסת ישראל פריג' ממרץ כתב, צודק נפתלי בנט, זו אכן לא העת לחרמות, זה הזמן שחברי המשותפת ותקווה חדשה לשבת יחד, ועוד השבוע להקים יחד ממשלת שינוי בהובלת יאיר לפיד. הבטחתם לפעול להחלפת נתניהו, תפסיקו להחרים ותתחילו לקיים את הבטחתכם. גדעון סער, יושב ראש תקווה חדשה, צייץ, אכלה וחזרה לשגרה בלוד, ובכלל השגיאה קשה. יתחול חשיבה ופעולה חייב לכלול יוזמה בלתי פוסקת מצד המדינה, כולל מבצע רחב לתפיסת הנשק הבלתי חוקי במגזר הערבי. ריבונות המדינה חייבת להיות מורגשת בערים המעורבות ובכל הארץ. תמר זנדברג ממרץ צייצה, עוד בוקר שבו שואלים אותי אם זה לא נאיבי לדבר על שלום. ובכן, ילדותי ופנטזיונרי זה לדבר על קטישה ומיתות. לדרוש להחליף את פנטזיות הכוח בדיבור על הסדר מדיני עם המתונים, זה ריאלי, רציונלי ובהסק יד. שימו לב, שותפים רבים לגוש השינוי, שותפים רבים לממשלה כזו או אחרת, כל אחד עם מסר אחר לגמרי בימים של אחרי הלחימה. ובכל זאת, יאיר לפיד מודיע שמסע ומתן להקמת ממשלת גוש השינוי או ממשלה כלשהי, תתחיל מחר, כבר היום נפגש עם מרב מיכאל, יושבת ראש מפלגת העבודה, אבל מחזירים את העניינים הפוליטיים האלו בהקדם, ותשימו לב למה שהשותפים, כל השותפים האלו אומרים. איילת שקד, שרת המשפטים לשעבר, ימינה, אומרת, צריך לסגור את בית הספר בלוד ממנו זורקים אבנים, לא את בית הספר שחוטף, ככה פשוט. חברות הבטחה הפרטיות הן לא הפתרון, פלוגות מג"ב כן. הציוץ שאליו שקד התייחסה, תשימו לב, זה ריטוויט למעשה, היא מרטוויטת. בציוץ הזה שרוטוויט כתוב, חושבים שתושבי רמת אשכול בלוד סתם משביטים את הלימודים, ובכן תלמידי בית הספר הערבי הצמוד למתחם המכינה, הספיקו להשליך הבוקר כבר כמה פעמים, אבנים על אזור הגנים ובית הספר היהודי, עכשיו דמיינו שהיו שם ילדים, הילדים שלכם. מזל שבית הספר היה מושבת. אורנה ברביבאי, חברת הכנסת מיש עתיד ויושבת ראש ועדת חוץ וביטחון כותבת. לאימא שלי יש משפט מיוחד בעיראקית. השמור לאדם חסר בושה. פניו רחוצות בשתן שלו.
מדהים איך שרים בממשלה, ההזויה הזאת, היא כותבת, מסבירים לנו בנחרצות מה צריך לעשות. נו, זה באמת מדהים. מישהו בממשלה מסביר מה צריך לעשות, למה לא עשו, יש כאלו שהם שנים שרים בממשלה הזאת. ינון מגל, העיתונאי, ערוץ 20, צייץ, כך. מי שמכיל סתירה לחרדי ברכבת בירושלים ומכות רצח ברחוב לרב ביפו וגניבת תחמושת חופשי מבסיסי צהל ולינצ'ים ביהודים ופרוטקשן בדרום ואלימות בגליל, ייאלץ להתמודד בעתיד עם אינתיפאדה ערבית בתוך כל ומדגיש ישראל, דרושים דחוף משטרה ושב"כ. בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית, צייץ וריטוויט אליו, אתה כל כך צודק, ינון, רק שכחת פרט אחד שולי. מעל הכל, דרוש ראש ממשלה אמיץ וימני. באמת שינהל אותם כמו שמקובל במדינה דמוקרטית וייתן להם את הפקודות הנכונות. משטרה ושב"כ שיקבלו פקודות נכונות, חוקים נכונים ושחרור מקבלי המשפטנים המסרסים, יוכלו בעזרת השם לתת מענה. את כל זה אמור להוביל ראש ממשלה. בצלאל סמוטריץ', כן? שימו לב איך הוא תוקף את נתניהו, ראש הממשלה. הציוץ הזה של סמוטריץ' עורר הרבה דים בטוויטר, בעיקר מקרב ליכודניקים, חברי ליכוד, חברי כנסת מהליכוד, פעילים, שתקפו אותו. כמה הוא כפוי טובה, שנתניהו סייע לו בבחירות הקודמות לעבור את אחוז החסימה, להיכנס לכנסת, והנה הוא תוקף אותו. עכשיו אנחנו עושים מעבר מאוד חד, אבל צריך לומר שגם בו יש עניינים פוליטיים שאולי קשורים למבצע הצבאי שומר חומות שהיה בעשרה ימים האחרונים. האירוויזיון, תחרות הזמר והשירה האירופית, ואנחנו ישראל, זו שנמצאת באסיה, שותפים לאירופאים, כן? אז באמת הרשת דיברה על כך, ודיברה על הנציגה שלנו, עדן אלנה, ואופר חדד, כתב החדשות, חברת החדשות, N12, צייץ כך. אין לתאר את המהירות שהפיד, הפיד בטוויטר, עבר מפרשנויות על חיסול מוחמד דף, לניתוח הביצועים של עדן אלנה וההופעה של סרביה. זה באמת היה מדהים. אין ספק שהרשת נשבה לאירוע הזה, כמו שאמרנו, אולי באמת בגלל הייאוש לאחר שבוע של מלחמה והרצון לאסקפיזם, ואולי כי אז, בשנת 2019, נטע ברזילאי עם ניצחונה השאירה לכולנו טעם של עוד. הרבה שירים טובים יותר, טובים פחות, מוזרים יותר, מוזרים פחות, והשיר שהגיע למקום הראשון הוא של האיטלקים. הנה הוא. אז לא, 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 זה לא האיטלקים. היינו רוצים להיות במקום שהאיטלקים הגיעו אליו. המקום הראשון, זאת עדן אלנה עם ביצוע באמת מרשים, מיד ננסה לנתח אותו. אמרנו, אנחנו עברנו מהניתוחים של מבצע הצבאי לניתוחים של השירה, אבל עכשיו תקבלו את המקום הראשון, הנה. נו, אז מה אתם אומרים? עדן או איטלקים? אלון אמיר, מומחה לאירוויזיון, מחבר הספר שלוש דקות של נצח, מצטרף אלינו, שלום. ערב טוב נדב. אז איטלקים או עדן? למה רק בין שניהם? היו הרבה שירים טובים. היה את הצרפתים והיה את הרוסים, היו הרבה מאוד שירים טובים אתמול. שמח גם שהספרת את הסרבית. לפני רגע מדובר בחברה מאוד טובה שלי, אז אני הייתי גם בעד סרביה. אז בוא נדבר על המנצח האיטלקים, שיר רוק, לדעתי, פעם ראשונה ששיר כזה, רוק, מנצח את האירוויזיון. לא, לא, ממש לא. אנחנו לא נשכח את הפינים ב-2006, המפלצות שזוכים שיר רוק. נכון. יש לזה קהל מאוד גדול באירופה, יש לזה גם קהל באירוויזיון, זה לא רק שירי פופ. מה שלדעתי הביא את הניצחון לאיטלקים זה לאו דווקא השיר,
כמו האווירה, כל מה שיצא בטלוויזיה אצלך בסלון או אצלי ובכל אירופה, הווייב, מה שהלך על הבמה פשוט עבר בצורה נפלאה, ונראה גם חסרת מאמץ, בניגוד לכל השירי פופ שנראה היה שעבדו עליהם מאוד מאוד קשה, האיטלקים פשוט עשו עבודה נהדרת. צריך לומר שהם היו לאורך כל הזמן האחרון באתרי האמירויות במקום הראשון, נכון? אבל גם מלטה. כן, האיטלקים גם, בניגוד לשנים עברו, מאוד רצו לזכות השנה. אתה ראית את זה בהשקעה, בפירוטכניקה, שעולה המון כסף. ראית את זה גם שאיגוד השידור האירופי, שבעצם אחרי התחרות מיקם אותם כשל מספר 24, מה שאומר הכיוון היה לתת לעזור בעצם, לא לתת, אלא לעזור לצרפת או איטליה את הניצחון. זה משהו שהוא באמת אמיתי, שכמו שאתה אומר, שההפקה מתערבת במיקומים האלו כדי לעזור לניצחון? ההפקה קובעת את הסדר של השירים. אז מה, השירים שנמצאים יותר קרובים לסיום התחרות מנצחים בדרך כלל? בשנים האחרונות כן, כי מכיוון שמדובר ב-50% שופטים ו-50% קהל, ה-50% של הקהל, אתה זוכר יותר את השירים שהוא לקראת הסוף, אז יש לך יתרון. כבר הרבה מאוד שנים לא זכה שיר שהיה ממקום ראשון עד שיעי בסדר ההופעה. אז בהחלט יש עניין לבוא ולהיות בחצי השני של המופיעים, הרבה יותר עדיף. אלון, בוא נדבר על עדן, כי באמת הביצוע שלה היה ביצוע מאוד מוצלח. גם השריקה, הוויסר, בסוף, זה משהו שנכנס לפעם ראשונה שזה קורה. לספר השיאים של האירוויזיון. לספר השיאים של האירוויזיון. כן. אני חושב שההופעה שלה הייתה מאוד טובה מבחינה ווקלית, מבחינת מה שעבר בטלוויזיה, ניכר היה לפחות בעיניי, שהיא מאוד לחוצה. האירוויזיון זה לא רק תחרות שירים, זה גם איך זה עובר מסך. ויכול להיות שיר שהוא מצוין, אבל ההופעה פחות עוברת, או הזמר מקרין לחץ, וזה פחות טוב. אז בעיניי הקרינה קצת לחץ, אני אהבתי יותר את ההופעה שלה בחצי הגמר. בוא נדבר על מה שקורה כאן בישראל ברשתות החברתיות, בנוגע לאירוויזיון בשנים האחרונות. הרבה שיח, גם בשנה שעברה כשהאירוויזיון בוטל, אבל השיר של עדן, שניצח אז בקדם אירוויזיון, גם עכשיו עם השיר בקדם אירוויזיון. נדמה שהישראלים התחילו להתעניין באירוויזיון בצורה חדשה. לדעתי בעקבות הכוכב הבא לאירוויזיון, שהתחיל ב-2015, העניין גבר. יש לך את הפריים של קשת, שעשה את העבודה מפמפמים במשך 3-4-5 חודשים את עניין האירוויזיון. זה יצר עניין מחודש, ואני שמח על כך, כי אירוויזיון בסך הכל זה פורת אסקפיזם נורא נחמדה, ואיזה כיף להתעסק באירוויזיון ולא בטילים. כן, כן, זה לגמרי כיף, זה לגמרי, אולי זו באמת הייתה הנקודה הנכונה לקיים את האירוויזיון הזו מבחינתנו, מצד אחד, ומצד שני, אולי הרבה פוליטיקה נכנסה, ובגלל זה עדן אלנה נמצאת רק במקום ה-17. לא. אני רק אגיד לך שהקהל שצופה באירוויזיון, לדעתי, הוא לא קהל שמתקטנן או עושה את חשבוניות עם ישראל, זה לא קהל פוליטי. גם מה שנראה בעינינו כ2.5 בלוגרים שקוראים להחרים את ישראל, רוב הקהל באירופה בכלל לא שם לב לזה, לא מודע לזה. אני באמת לא חושב שיש קשר בין פוליטיקה ברמה שאנחנו חושבים עליה להצבעות לישראל. אלון אמיר, מומחה לאירוויזיון, מחבר הספר 3 דקות של נצח. תודה שדיברת איתנו, ותודה לדבר על משהו אחר שהוא לא פוליטי ולא מלחמה. תודה. איזה כיף זה. תודה לכם. להתראות. אנחנו נשארים בתרבות, כי יש עוד ענייני תרבות. ביום חמישי הקרוב, ממש עוד כמה ימים, אחרי שנה וחודשיים, בתי הקולנוע המסחריים ייפתחו. אנחנו רואים עכשיו שלום לגידי אושר, מבקר קולנוע, שלום. שלום, שלום. אז ספר לנו, יש סרטים בכלל? יש ארסנל שלם של סרטים, זה לא... תראה, האמת היא שזה קצת מזכיר לי, יחי ההבדל, מה שקרה באירופה אחרי מלחמת העולם השנייה, אתה יודע, מה שקרה, שהכיבוש הנאצי לא אפשר לסרטים הוליוודיים, לסרטים אמריקאים, במשך כל שנות המלחמה להגיע לאירופה. וכאשר נגמרה המלחמה, פתאום שצף של אדיר, של 5 שנים של תוצרת הוליוודית, שטף את הוליווד, ובעצם
יצר שם עובדות שכאלה שהולידו בעצם את הקולנוע המודרני החדש שאנחנו חיים אותו היום עם הגל החדש הצרפתי וכן הלאה וכן הלאה. מה שקורה אצלנו מאוד דומה אבל שונה, משום שהשנה ושלושת החודשים שלא ראינו כאן סרטים, לפחות לא בבית הקולנוע, גם לא כל כך נעשו סרטים. זאת אומרת, רוב הסרטים שנעשו, נעשו לטלוויזיה. אז את כל התוצרת החדשה, את כל הסדרות, את כל הדברים המעניינים, באמת ראינו בטלוויזיה, אבל הוליווד די נעצרה. אז גידי, מי שיבקש להגיע ביום חמישי הקרוב לאחד מבתי הקולנוע, באילו סרטים הוא יבחר? הוא יבחר, תראה, זה מתחיל לאט ובזהירות, אתה יודע, זה מתחיל, יש כמה סרטים שהם כבר היו באוסקר, רק ממש לפני כמה שבועות, כמו ארץ נוודים, כמו גנבים כבוד, כמו עוד צעירה מבטיחה, מין סרטים שיש בהם הרבה מאוד עניין לראות אותם, ויש גם הרבה סרטים גם גדולים שמחכים יפה מאוד בשקט עם כל יחסי הציבור שמטפחים אותם בינתיים, כמו למשל וונדר וומן, שאנחנו כולנו נורא רוצים לראות את גל גדות שלנו כבר בפעולה. כן. אבל מה שבאמת מעניין הוא זה שבעלי בתי הקולנוע מדברים על, בהתחלה על רשימה, יש רשימה של סרטים כמו מלחמה עם סבא, עם רוברט דה נירו, קומדיה עם אומה טורמן. אז יש סרטים. יש סרטים, והם מדברים על סרטים, סרטי איכות, כן. לפחות בהתחלה. למה? כי אי אפשר להכניס הרבה מאוד ילדים וזה. אבל אני, יש לי איזושהי בעיה עקרונית עם השמחה, בפירוש שמחה, שהקולנוע נפתח, ושוב נוכל לראות כמו שצריך קולנוע על מסך גדול. אני יש לי לא מעט טענות לרשתות הגדולות, ל-Yes Planet, לסינימה סיטי, בעיקר, באיזשהו מקום הם הפופקורן, המסלון, יפיס כאן את הקולנוע. המהלך הזה יכול היה לקרות לפני חודש לפחות, אם לא יותר. הוא לא קרה משום שבעלי הרשתות דרשו שיהיה גם הסדם על עניין של המזון. כן, שכאילו לא יבחי. אבל צריך לומר, גידי, שלמעשה גם עכשיו ילדים עדיין לא יכולים להיכנס, וזו איזו סוגיה שמבקשים לפתור אותה ואולי בכלל לבטל את העניין. הם ייכנסו, גם חלק גדול מאוד מהסרטים מכוון אליהם. יש, אנחנו לא יודעים מה זה תו ירוק ותו סגול ותו זה ותו ברווחים בין ייכנסו, יראו, העובדה היא שחלק גדול מאוד מהסרטים שמחכים לנו הם סרטי ילדים. אז זה קורה, אז כאמור, גידי, ביום חמישי הקרוב. נודה לך בשלב הזה, והנה, יש לך עכשיו, אתה יודע, ללכת ולראות את כל הסרטים, ולכולנו. אוי, אתה לא יודע כמה זה חסר. גידי, אורשר, מבקר קולנוע, תודה רבה. ביי. חוזרים לציוצים נוספים. מרב מיכאל, יושבת ראש מפלגת העבודה, צייצה היום: העיתונים מלאים בתחזיות כמה כסף יתווסף לצהל אחרי המבצע. אף מילה על החזית החברתית המופקרת, ש-90% ממנה הן נשים, פסיכולוגיות, עובדות סוציאליות, אחיות, מורות, שמחזיקות את החברה שלנו ואיש לא מחזיק אותן. ואת אלה שהן מטפלות בהן ובהם, דור שלם שגדל לפוסט טראומה ללא טיפול, אבל הגנרלים לא אכפת. חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד צייץ: בקבלה לשירות המדינה ולהשכלה הגבוהה תינתן עדיפות למי ששירת בצבא או בשירות לאומי אזרחי. זו הצעת חוק חדשה שהגשתי. הפרעות והפוגרומים האחרונים של ערביי ישראל נגד יהודים ונגד המדינה מלמדים שחובה עלינו לחזק ולתעדף את מי שבחר לשרת את המדינה כאזרח נאמן על פני מי שבחר שלא לעשות כן. מירב בן ארי, חברת הכנסת מירב בן ארי, התייחסה לציוץ לנושא שכתוב פרופסור נחמן אש לוויינט: עוד לא הגיע הזמן לטוס לחול, חיסוני הילדים בקרוב. ובן ארי צייצה: 2,000 ילדים נוסו בחיסון פייזר, 1,100 קיבלו אותו, 1,100 לא. על סמך זה רוצים לחסן
אלפי ילדים בישראל, וכל זה כשאין מגיפה. אתמול 12 מאומתים, אין הצדקה אפידמיולוגית קלינית לחסן, וידוע שילדים לא מדביקים. ולפני שתצעקו, אני בעד חיסונים, ואת אריאל ביתי חיסנתי לשפעת, אבל כל עוד אין מסקנות ברורות, זו טעות. וזה מחזיר אותנו לעניין של הקולנוע, כמו שדיברנו עליו קודם לכן. האם נכון להשאיר את התו הירוק גם לילדים, לא לילדים? כבר מסעדות ובתי הקולנוע אומרים שצריך להפסיק עם העניין הזה, כי אנחנו רואים את הנתוני הקורונה באמת נמוכים. ברשויות המקומיות, נאמר, מזהירים. ממה הם מזהירים? הם מזהירים ממשרד החינוך, לא יפרסם בקרוב, את המתווה לפעילות הקיץ להשלמת הפערים. אותם פערים של הילדים היו בבית בכל תקופות הסגר, הסגרים השונים בקורונה. הם אומרים שלא ניתן יהיה לפעול בצורה מיטבית. יושב ראש מנהלי האגפי החינוך ברשויות המקומיות הסביר שגם אם הם יקבלו את ההנחיות בעוד שעה, דרוש להם זמן התארגנות לקליטת כוח אדם שלא בטוח שיימצא. אנחנו רוצים עכשיו לומר שלום לבני ביטון, ראש עיריית דימונה וסגן יושב ראש השלטון המקומי. שלום בני. בני נמצא איתנו על הקו? עוד מעט ננסה להשיג את בני שוב פעם ולדבר איתו על הנושא הזה, כי כאמור, זו תחושה שכל הורה לילד קטן חושב בימים האלו, מה יקרה בעוד חודש שיוצאים לחופש הגדול? האם בית הספר לחגים, בית הספר לחופש הגדול, יהיה או לא יהיה, כמו שהבטיחו לנו? מיד נהיה עם בני ביטון. אנחנו רוצים לקריא עוד ציוץ של חבר הכנסת מוסי רז ממרץ, כי היום סיעת מרץ כולה ביקרה בצפון, במקומות של התפרעויות, באקו. והוא כתב כך, הבוקר ביקרתי בבית חולים נעריה, את אלעד ברזילאי השוכב מורדם ומונשם בטיפול נמרץ. אלעד נפגע מאבנים שהותחו בעוצמה אדירה בראשו על ידי פושעים, ונפצע אנושות בשבוע שעבר בלינץ' באקו. אני מאחל לרפואתו השלמה של אלעד ושל כל הפצועים, די לאלימות. ובואו נראה הקטע שלו. פסרים שבאו מהנושא, מהכיוון הממלכתי-דתי, לראות במעדי אבנים, להרוג אותם וכל הדיבורים האלה, הסברת הנישה בכנסת הם העבירו. אז כן, המנהל הזה צריך לשבת בכלא, זה הכי חשוב. אבל קודם כל, צריך להשרות אותו עד לסוף משפטו. לא מדובר פה בדבר של מה בכך, מדובר פה באלימות חריפה ביותר, שאני לא זוכר שנראיתה אי פעם מצד איש חינוך בכיר כל כך. אז זה חבר הכנסת מוסי רז, שביקר כאמור בצפון, עם יתר סיעתו, וביקרו את הפצועים בלינץ', ובכלל ניסו לחבר את המקומיים שם באקו. אנחנו חוזרים עכשיו לבני ביטון, ראש עיריית דימונה וסגן יושב ראש השלטון המקומי, בנושא הכל כך מעניין את כולנו, האם בית הספר של החופש הגדול, כפי שהבטיח לנו ראש הממשלה, יהיה ויתקיים, האם זה יצא לפועל? בני ביטון, שלום. בני? קשה לשמוע אותו. כנראה הקו בדימונה מקרטע. ננסה שוב פעם, ואם לא נעבור על החברים. בני ביטון איתנו על הקו? אז בני ביטון לא איתנו על הקו. ככה זה שידור חי. הנה, אתם יודעים מה שקורה בשידור חי. מיד יגידו לנו לאן אנחנו ממשיכים, ואם הטלפון הבא שלנו מוכן, או שבני ישוב אלינו מדימונה. לשיחת הטלפון לספר לנו, כי הנושא הזה באמת חשוב ומעניין את כולנו. לפחות אותי באופן אישי, הייתי שמח לדעת אם הבת הקטנה שלי תמשיך ללכת ללימודים או שאני צריך להביא אותה כאן איתי לכנסת. שהכניסה לכנסת לילדים אסורה. אז מיד ננסה אותו בטלפון נוסף, ואם הוא יענה לנו, אז נשמח לקבל ממנו את התשובות. בסופו של דבר, הראשי רשויות הם אלו שדוחפים ולוחצים את השר חינוך, כן, להתחיל לקדם את העניין הזה, אבל בסופו של דבר הכל עליהם. הם אלו בראשי הרשויות שיצטרכו לטפל בנושא הזה, מסייעות ואנשי מקצוע שצריכים לבוא וללמד אותם, כי המורים, הם לא יהיו חלק בבית הספר של החופש הגדול, הם לא יהיו חלק מהעניין הזה, כמובן שיציעו למורים להישאר, אבל אי אפשר להכריח אותם, וכבר שמענו את יפה בן דוד, יושבת ראש הסתדרות המורים, אומרת את העניין הזה. אז ראשי הרשויות, האם הם נארגנים לסיפור הזה? מתארגנים? האם יש להם מספיק כסף? זו שאלה שעוד נמשיך לדבר בה ותמשיך להעסיק אותנו הרבה מאוד זמן. אנחנו נספר לכם על אירוע אחר שהתרחש היום, וזה עניין שהיה בבג"ץ, עתירה
לבגץ, 9 שופטים, שופטי בית המשפט העליון, ש6 מתוכם מתחו ביקורת מאוד קשה על, כן, מתחו ביקורת מאוד קשה על הפוליטיקאים, כי זו שערה שראינו ביקורת, אתם כבר רואים את הציוץ הזה של, של תגובה של יושב ראש הכנסת, שמיד נקריא אותה, אבל בגץ בהרכב של 9, כמו שאמרנו, עם 6 שופטים שמותחים ביקורת חריפה על התנהלות הממשלה בכל הנוגע לאישור תקציב, תקציב המדינה, ועל פשרת האוזר, הפשרה הזו של חבר הכנסת האוזר, שאם התקציב לא יעבור, אז נדחה בעוד כמה חודשים את עניין ההליכה לבחירות. כי כמו שאתם יודעים, שלא עובר תקציב, באופן אוטומטי הכנסת הולכת לבחירות, הכנסת מתפזרת, ואז חבר הכנסת האוזר הציע פשרה לדחות את זה, כי גנץ ונתניהו לא הצליחו להגיע להסכמות. זוכרים את זה? אותה ממשלה, ממשלת האחדות, הממשלה הפריטטית של הכנסת הקודמת, הכנסת 23, לא הצליחה להגיע לתקציב. ולכן עתרו לבגץ על העניין הזה של פשרת האוזר, ובגץ מתחו ביקורת מאוד קשה. הם אמרו שאפשרו במקום זאת להישען על תקציב המשכי ולהוסיף לו כספים, זה מה שהיה בפשרת האוזר, והם ממש מתחו על זה ביקורת, אבל נאמר שמדובר בפסק דין הצהרתי, אין לו שום יכולת, אין לו שום משהו של ממש. יושב ראש הכנסת יריב לוין הוא באמת בהתקפה חסרת תקדים על בגץ, וכך הוא כותב: החלטת בגץ להוציא התראת בטלות לחוק יסוד היא החלטה משוללת כל סמכות ומזעזעת. אנו עדים לאירוע מטורף כאשר קומץ של 6 אנשים מתכסים בגלימת המשפט כדי לבצע הפיכה שלטונית. כך יושב ראש הכנסת. נאמר שהיו תגובות רבות מהצד הימני וגם מהצד השמאלי, תגובות על התגובה הזו של יושב ראש הכנסת. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לנתנאל בנדל, כתב לענייני משפט הארץ. שלום נתנאל. שלום, שלום. בואו נתחיל בהחלטה של השופטים, שכאמור אין לה שום משהו מוצק, אלא זה דבר הצהרתי, תעשה לנו סדר. כן ולא, נעשה באמת סדר. מה שבעצם בגץ היום החליט זה להוציא התראת בטלות, זאת אומרת מעין כרטיס צהוב, אזהרה, שמה שהכנסת והממשלה עשו לא יעשה. ומה הם עשו? הם בעצם חוק יסוד משק המדינה, הוא קובע כללים מסוימים לתקציב, לאישור תקציב וכולי. מה שבעצם קרה בפשרת האוזר, שנחקקה הוראת שעה על גבי חוק היסוד, שבעצם מאפשרת לממשלה ולכנסת להמשיך להתנהל למרות שאין תקציב, כלומר לדחות את אישור התקציב וגם לאשר מיליונים רבים לתקציב המדינה, מה שחוק היסוד ללא התיקון הזה לא מאפשר. מה שהשופטים בעצם קובעים ואומרים, שהפעולה הזאת, החקיקה הזאת, הוראת השעה הזאת, היא איננה חוקית, מאחר והיא סותרת את חוק היסוד. כן. כן, עכשיו אני אשאל את השאלה, אבל רגע, בעצם הכנסת היא זו שאמורה לחוקק חוק היסוד, אז בעצם יש פה איזה תיקון לחוק היסוד, כלומר זה בסמכותה של הכנסת. אבל כאן זה מכניס אותנו שוב לנתאל לקרב הזה בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת, ולעניין, אתה יודע, יש פה איזה פיל בחדר, שכתמיד חברי כנסת מימין בעיקר תוקפים את שופטי העליון, את בגץ, שמתערב בחקיקה. נכון, נכון. וכאן בעצם מה שהשופטים אומרים זה שהם רואים, אתם רשאים לשנות חוקי יסוד, אבל חוקי יסוד, כך אומרים השופטים, לא יכולים להיות כאיזשהו פלסטלינה שאפשר ללוש אותה כל פעם באופן שונה בשביל אינטרסים או מצב פוליטי. כלומר, לשיטתם בין, חוקי היסוד צריכים להיות כללי משחק קשיחים שלא נוגעים בהם, בטח שלא בתדירות הזאת. וכאן הייתה איזושהי הוראת שעה לכנסת ספציפית אחת. נתאל, זה נכון לומר שמדובר בתקדים? כמו שמכנים אותו חברי הכנסת מעלי ימין? לא ממש, בגלל שבעצם אנחנו כבר ראינו פסיקה דומה, ממש ממש דומה, גם בעניין התקציב הדו-שנתי, גם שם הייתה הוראת שעה לעשות תקציב דו-שנתי, היא חוקיקה 5 פעמים, וגם שם שופטי בגץ אמרו למדינה, לממשלה, לכנסת, עד כאן. במובן זה, הכנסת, שופטי בגץ כבר הלכו את הצעד הזה, שמאפשר להם לפסול הוראות שעה בחוקי יסוד.
אגב, אולי צריך באמת להסביר איזושהי נקודה מסוימת. אנחנו יודעים שחוק הלאום גם הוא נידון היום בבג"ץ. כלומר, בג"ץ כאן בחוק יסוד. יש פה הבדל שהוא מאוד מאוד חשוב. העותרים בחוק הלאום הם מבקשים לפסול את החוק בגלל התוכן שלו. כלומר, הוראות החוק לדעתם אינן חוקיות. פה יש הבדל אחר, החוק נפסל בגלל פרוצדורה. כלומר, בגלל אופן החקיקה. כן. הם לא יכולים לחוקק בצורה הזאת, כך זה גם היה בתקציב הדו-שנתי. כן, יש פה הבדל, זה גם לדוקטורים השונות. כך שבעצם אין פה תקדים ראשוני, ראינו את זה גם. אבל בהחלט אנחנו רואים שוב את ההתנגשות הזו בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת. נתאל בנדל, כתב לענייני משפט הארץ, תודה רבה לך על הדיווח הזה. תודה לכם, להתראות. אנחנו מסיימים את החלק הזה שלנו, לא הולכים לשום מקום ולא נפרדים, גם אתם נשארים כאן, כי אנחנו נפגשים מהעבר השני של כותרות מהדורת החדשות. הנה. שוב שלום לכם, ערב טוב כנסת, מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. אנחנו מיד נהיה כאן עם כל העניינים הפוליטיים, ויש הרבה, 10 ימים למנדט אצל יאיר לפיד. האם יצליח להרכיב ממשלה? מה נפתלי בנט יעשה עם הפוסט הארוך שכתב היום? ממש לא ברור לאן פניו. אנחנו נהיה עם כל העניינים האלו, גם כאן בתהליך החקיקה שיחל מחר בוועדה המסדרת, עוד שלל נושאים, אבל תחילה אנחנו רוצים לדבר על מבצע שומר חומות ועל ההישגים, אם יש הישגים ומים ואיך נראה את העתיד שנראה לעין כבר בימים הקרובים. ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לאיתן דנגוט, אלוף במילואים, לשעבר, מתאם הפעולות בשטחים. שלום איתן. שלום, ערב טוב נדב. איתן, הרבה ביקורת בעיקרה של תושבי הדרום על סיום המבצע הזה, מבצע שומר החומות. האם היה נכון לסיים את המבצע הזה או שמא ישראל הייתה צריכה להקוד בחמאס עוד? תראה, צריכים להיות ריאליים מלכתחילה, אלא אם כן היה סיטואציה שמובילה אותנו למקום אחר. המבצע הזה הוגדר כמבצע משמעותי להחלשת החמאס, על מנת שתהליך שיקומו ייקח מספר שנים, בהם יתאפשר הן לדרג המדיני והן לצה"ל או מערכת הביטחון בכללותה להתקדם בהקשר מול חמאס. המטרה הצבאית לתפיסתי הושגה עם הישגים למרשימים, אפילו הייתי אומר, במספר רובדים. הדבר המשמעותי, המהותי פה, הוא שהצלחנו לפגוע ולהפתיע בתפיסת ההפעלה של חמאס, שבו המנהרות ההגנתיות שלהם, שנמצאות לאורך ולרוחב כל רצועת עזה, נפגעו, משמע גם בראייה עתידית, הדבר המרכזי שעליו ביססה חמאס, תפיסת הגנה כנגד תקיפות אוויר, אבל בעיקר כנגד תמרון יבשתי, הופקע ונסדק משמעותית. בנוסף, היו הצלחות וסיכולים לכל ניסיונות חמאס לפגוע ולצאת למתקפות, אם זה על ידי התווך הימי שנעצרו עוד על קו החוף, אם זה בהשמדת הרבה מאוד חוליות נונטט, ואם זה בהקשר של אוויר. יש לנו פער שזה גם לא הוסתר והתגלה במלואו יותר במבצע הזה, והוא בהשמדת כל יכולות החמאס וצמצומן משמעותית בנושא של ירי רקטות. איתן, אתה יודע, אנחנו שומעים על העניין הזה מאז שהמבצע התחיל להתכנס לסיומו, על כך שדין סדרות, דין היישובי העוטף, הוא כדין תל אביב, כדין רקטה שנוחתת בתל אביב. זה צריך להיות זה? מדובר בטענה נכונה? במיוחד אולי בעת הזו? תראה, לתפיסתי הטענה היא מאוד נכונה, וזה הצומת שאנחנו נמצאים בה כרגע, וזה המבחן האמיתי. מדינת ישראל נמצאת כאן בצומת של שינוי מדיניות התקפית הגנתית כלפי רצועת עזה, שנדרשת לדעתי, ותכף אני אתייחס בהקשר הזה לשאלתך. והדבר השני, בהקשר המדיני הכללי, האם ישראל תסכים כרגע את החלק השני
שבו נפגעה עזה, נפגעו כל התשתיות של חמאס, כן. כל סמלי המשילות שלו, האם אנחנו נדע לנצל נכון את העובדה הזאת כדי להציף תנאי שיקום, ישראל ישאר השיקום של חמאס לרצועת עזה, כמו בראש לראשונה שחרור הבנים והדברים הנוספים של מניעת התעצמות ומניעת פעילות רקטות מכל סוג שהיא. בהקשר הזה, לתפיסתי המדיניות הנוכחית שהייתה עד היום מצטת עצמה, עלינו להסתכל במראה. אז בוא, אז בוא נדבר, איתן, בוא נדבר על המדיניות הזאת, כי המדיניות הזאת צריך לומר שישראל נוקטת... אני חייב את זה כן. לתושבי העוטף, כי זה ביחס לשאלה מאוד נכונה ששאלת. אנחנו חייבים להעמיד בראש ובראשונה את כל תושבי העוטף והערים הסמוכות שסופגו או סופגים שנים ויום יום כרגע בראש סדרי העדיפויות. ואז אם תשאל אותי, דין בלון עם חומר נפץ כדין רקטה, כדין ניסיון של נוטט, מחייב אותנו היום לבצע צורה אחרת של תקיפה והגנה, ולא בהקשר של אכלה. תקיפה, אתה יודע, תקיפה קשה או תקיפה, כמו שאנחנו רואים לצורך כאן בלבנון ובסוריה, פשוט תגובה של ירי ארטילרי. בוא אני אגיד לך, אם אני ידרג לך את סוג התקיפה, זה יהיה יהיר מדי, זה נוח אולי לעשות את זה היום כשאני לא בתקיד. ברגע שאתה מגדיר שהמדיניות שלך תהיה להשיב לדברים הללו בפגיעות שיחוו לאויב, ואם כן. אתה גם מזהה התעצמות וייצור, אתה תפגע, פה אני משאיר את האיך המיידי הזה לצהל, לא אולי על כל בלון ולא דבר אחר, צהל, שבק, יודעים לעצבות ולתרגל כזאת מדיניות בצורה הכי טובה, הרבה יותר טוב מאיתנו, כי הכל מתנהל באחת מצב. אבל העוטף בסדר עדיפויות ראשון, אפילו יותר מהמרכז. כן, בוא נחזור לדבר על המדיניות הזו שהתחלת לדבר עליה, כי צריך לומר שלמעשה ישראל נוקטת, אתה יודע, במדיניות באמת ארוכת שנים של חיזוק החמאס על חשבון הרשות הפלסטינית, והמשוואה כזו היום, אתה יודע, היא צפויה או שאתה, או שצריך בכלל לשנות אותה? חובה לשנות אותה. אנחנו הגענו לצומת שבו החמאס הוכיח לנו, כי הוא מקריב את עזה על פני כל דבר אחר למען האידיאולוגיה שלו, אידיאולוגיה של ארגון רצחני, של ארגון שאינו מכיר בקיומנו, ארגון איסלאמיסטי קיצוני, שאיננו קיים בהרבה מאוד ממדינות ערביות מתונות. פה הוא בא לידי ביטוי, והוא הצליח לרתום לצורך שלו בהישג האסטרטגי את סוגיית ירושלים, כולל הערבים שגרים שם במזרח ירושלים, כולל קומץ או לא קומץ, זה לא מעניין בכלל, מערביי ישראל שפגע פה ויצר משבר עמוק את יהודה ושומרון, ואפילו הגיע עד לסוגיית לבנון. עם הישג אסטרטגי מבחינתנו, בסדר גודל כזה, הוא לא עומד במקביל מול ההישג הצבאי, כי אמרתי לך, עזה הוקרבה. אין לנו עם מי לדבר. בצומת הזאת נכנס גם שחקן ישן חדש לזירה, וזאת ארצות הברית, ראית את הנשיא ביידן במעורבות. ולכן כאן, האינטרס המשותף היום של ישראל, הרשות הפלסטינית, יוצרים מספר אלטרנטיבות כלפי רצועת עזה. אחת מהם היא אכן שילוב הרשות הפלסטינית בצורה משותפת. אי אפשר לאחוז פה במקל משני הקצוות. כן. ולכן פה צריך לגבש מדיניות שונה. אין לי ספק שהמדיניות שהייתה קודם לא רק מצטה את עצמה, אלא גם התחילה לדרדר אותנו במדרון שהשיפוע שלו הלך ונהיה יותר חד. אתה יודע, מדברים על כך שחמאס מקשר כל הזמן את ירושלים ואת עזה. איפה ישראל צריכה להיות בנקודה הזו של, אתה יודע, הקשר הזה בין, בין מה שקורה ברצועה לבין מה שקורה כאן אפילו בערים המעורבות, בישראל, בירושלים? תראה, ישראל צריכה לראות את התמונה בכללותה, ולפעול כלפי רובדים האלה אחרים כאילו אין את עזה. קודם כל אמרתי, הישג אסטרטגי של חמאס בראייתו מול כישלון צבאי משמעותי שעדיין יש לנו מה לעשות בו ודיברנו עליו. בהישג האסטרטגי עלינו קודם כל, והדבר הכי חשוב לנו הוא סוגיית הפנים. במדינה שלנו אי אפשר לאפשר למצב שראינו בערים המעורבות,
או בצירים בדרום כבר הרבה מאוד שנים, זה לא התחיל מהיום, או בוואדי ערה, לאפשר לדברים האלה להישנות. כן. אתה חייב להשיג את זה על ידי מספר פעילויות. אחת מהם, לא להרפות מהאירועים שקרו, ולעצור עד אחרון האנשים, את אלו שהתיימרו לעשות מעשי לינץ'. הדבר השני, אתה חייב לעשות פה מבצע ארוך טווח, ולאסוף את הנשק בכל מחיר, בכל אזורי הארץ. הרבה עבודה יש לקובעי המדינות לממשלה הזו, אלוף במילואים איתן דנגוט. אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. תודה רבה. תודה וערב טוב. ערב טוב. אז מה אצלנו ואיך שהמבצע הזה נתפס כאן בישראל למה שקרה בעזה, ואיך שם קמים בבוקר שאחרי. אנחנו רוצים לומר בוקר טוב, שוב שלום לפרופסור עוזי רבי, ראש המרכז דיין ללימודי המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב, שלום. עוזי איתנו? עוזי שומע? הוא יכוון את המצלמה ומיד הוא יגיד לנו שלום ונשמע אותו. אז אנחנו רק נספר לכם שממש בשעה האחרונה, שר הבריאות יולי אדלשטיין מוציא הודעה שהחל מהראשון ליוני, ממש בעוד שבוע, לא ייכנסו יותר תקנות חדשות, לא יאריכו את תקנות הקורונה, ובכך ישראל נפרדת מכל תקנות הקורונה, מכל ההגבלות השונות בשנה וקצת יותר. לא יהיו תקנות שהגבילו אותנו, לא יאריכו את זה החל מהראשון ליוני. זו בשורה מאוד מאוד חיובית, בשורה מעניינת. צריך לומר שאנחנו רואים את מגמת הירידה בנתוני התחלואה והעלייה בהתחסנות, ובקרוב גם גילאי 12 עד 16, שכבר 16 מחוסנים, אבל מי החל בגיל 12 ומעלה, התחסנו, וזה בשורה טובה כאן לנו לישראל. מיד אנחנו נחזור לפרופסור עוזי רבי, שידבר איתנו על מה שקורה ברצועת עזה ועל המשמעויות הללו. נמצא איתנו על הקו? שלום, פרופסור עוזי רבי. אהלן. אנחנו רואים שעזה הרוסה, מקבלים שם את התמונות, נמצאת במצב מאוד קשה, ואנחנו כבר שומעים את האזרחים שם מדברים על הסיוע שצפוי להגיע. השאלה, פרופסור רבי, האם ישראל שנמצאת באיזושהי נקודה שבה היא יכולה להתנות את הסיוע והיחסים עם הרצועה, השתנו? האמת היא שזו שאלה מצוינת, אבל אנחנו לא נוכל לדעת את זה, אלא אך ורק על פי דפוס ההתנהלות של ישראל. אני מסכים שיש כאן צומת מאוד מאוד רגיש, שבו ייתכן שישראל יכולה לשנות חלק, לא את כל, אבל חלק מכללי המשחק. זה כמובן תלוי בביצועים של ישראל, ואנחנו נבחן את זה בשעת מעשה. זה יהיה די קרוב, משום שכמו שאמרת, בעזה ההרס הוא גדול, השיקום נדרש בצורה מאוד מאוד קריטית וגם מהר מאוד, והשאלה הגדולה היא שוב איך, כיצד, כן. האם ישראל חושבת לעשות כאן התניה, כשברור שכל יום שעובר הופך את כוח המיקוח של ישראל לכזה שהוא פחות משמעותי. ואם צריך, אז צריך להכות על הברזל בעודו חם. עוזי, מה אומרים ברשות הפלסטינית? מבחינתה מדובר בהזדמנות לנרמל את היחסים, ושהדברים יעברו דרכם ולא דרך חמאס? מה שמעניין את הרשות הפלסטינית, ואת זה אפשר להבין לא רק מהשבועות האחרונים, אלא מהשנים האחרונות, זה איך בסופו של דבר מציירים את צעדיו של החמאס. החמאס מבחינת הרשות הפלסטינית זה אויב מר ונמהר, שיש לו נוכחות גם במזרח ירושלים וגם בגדה המערבית, והוא בסופו של דבר משחיר את שמו של אבו מאזן יום יום. אפשר לראות את ההפגנות אתמול אפילו בירושלים של אנשי חמאס, או הפגנות שמלובות על ידי אנשי חמאס, שמכנות את אבו מאזן בערבית ג'סוס, שזה בוגד. בוגד יחד עם ישראל וארצות הברית נגד העם הפלסטיני. יש כאן קרב של ראש בראש, ובאמת הרשות הפלסטינית רוצה כרגע לא נרמול יחסים עם ישראל ולא שום דבר, אלא לייצר הרבה מאוד שיברים ביד שלה,
כדי לצמצם או לעצר את צעדיו של החמאס, ולכן זה מה שמעניין את הרשות הפלסטינית. אם אחר כך הדברים יתפתחו לאיזשהו סוג של דיאלוג פורה בין ישראל לפלסטינים, לדעתי זה מהלך מאוד מורכב, אנחנו צריך לחכות ולראות גם את עד כמה בחירות העתידיות ברשות עשויות להיות מושפעות מהמצב? בינתיים הבחירות, בסופו של דבר היינו בדיוק מה קרה עם זה. זה בעצם היה הסיבה לזה שהחמאס יצא למבצע. החמאס בעצם יחל לבחירות האלה, ראה את עצמו שותף אינטגרלי בהן, והאמין שבתום הבחירות הוא לוקח ברשות וסמכות את השליטה על הגדה המערבית, דהיינו על כל הזירה הפלסטינית. כשאבו מאזן פלוס ישראל, ככה חמאס טוען, ביקלו את הבחירות, הרי שזה היה מבחינתו עילה למלחמה או עילה לפריצה בדרך אחרת. אנחנו יודעים שגם ברשות הפלסטינית לא הכל קשורה, יש בשורות הפתח התנגדות וקריאת תיגר על כן. אבו מאזן, שנתפס באמת נקרא לזה מנהיג שאיבד רלוונציה, אבל אין ספק שכשכולם רואים את החמאס שם, הם נעמדים בינתיים בשורה אחת, אבל אי אפשר לנקות בעצם את שורות הפתח מחיכוכים פנימיים, ולכן המשחק כאן הוא משחק מאוד מורכב. פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז דיין ללימודי המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב, הרבה עבודה לפנינו כאמור. תודה רבה. תודה. אנחנו רוצים עכשיו לצרף אלינו את חבר הכנסת ושר החקלאות ופיתוח הכפר, אלון שוסטר, כחול לבן, נאמר גם חבר הקבינט המדיני ביטחוני, וגם תושב עוטף עזה, שלום. שלום אדם, שלום לך ולצופים, מאזינים. אנחנו נמצאים, אלון, בשגרה מתוחה שעלולה להשתנות כי היא מושפעת ממה שקורה בירושלים. מה יקרה כשרקטה תורה לעבר יישובי העוטף, או בלון תבערה יעביר שדה חקלאי? כיצד ישראל תנהג? לא, אנחנו צריכים להזדהן בסבלנות. אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לשנות את המשוואה שהייתה. באיזה אופן? אני מציע להמתין. אנחנו... קיבלתם על כך החלטה בקבינט? אני לא נכנס להחלטות הקבינט, אני אומר שהדברים השתנו. אנחנו לא נאפשר את המשך השגרה שהייתה כאן בחודשים האחרונים. נכון שב-20 שנים האחרונות אנחנו מכירים סבבים רבים, אתה יודע שאני כראש מועצה 16 שנים כאן. ובזמן הזה, אגב, התפתחנו וגדלנו וצמחנו, גם בעיר סדרות וגם במושבים ובקיבוצים, ומהצד השני השכנים שלנו חיים בתת רמה, בתת תנאים, וצר לי הלב, ויחד עם זה תפקידנו להגן על הריבונות של המדינה שלנו. כן, השר שוסטר, הייתה בקבינט המדיני-ביטחוני, הייתה הסכמה להפסקת אש, רבים מהתושבים התחננו כמעט שישראל תמשיך במבצע, אתה כאמור תושב העוטף, מדוע לא הקשבתם לציבור, ומה אתה חושב באופן אישי? אנחנו עובדים עבור הציבור, והתפקיד של עובדי ציבור הוא לא לעשות אלא את אשר ההיגיון ארוך הטווח מחייב, ולכן הקשבנו היטב למומחים המקצועיים השונים, לכל סוכנויות הביטחון והמדיניות, וגם למסקנה שכאשר... סיימנו את הפרק הזה של דריסת יכולות משמעותיות ביותר של החמאס. הם כרגע סופרים את מתיהם תרתי משמע, ומבינים את עוצמת הנזק שהם הביאו על עצמם. הם כמובן, יש להניח שיעססו מאוד מלהמשיך בפעולות החצופות והמתגרות שלהם. אני מאוד מקווה שהם ירצו לעסוק בשיקום עמוק של רצועת עזה. זה יקרה ויוקנה בהחזרת השבועים והנעדרים, וכמובן בצעדים נכונים כדי לייצר מציאות נוחה גם עבורנו, תושבי ישראל הסמוכים לרצועת עזה, וגם עבור תושבי עזה עצמם. לאורך כל ימי הלחימה היו אמירות על כך שהמבצע הזה יצא לפועל בגלל העניינים הפוליטיים, שהמנדט נמצא אצל יאיר לפיד. כחבר קבינט שהיה שם ששמע, הרגשת שהדבר הזה נכון? לא יכולתי לזהות שזה העניין. הפעולה הייתה פעולה מקצועית,
ראויה בניהול מזהיר בעיניי של, של בני גנץ, שאני מכיר אותו שנים רבות בתפקידים שונים, וגם פה בזירה של הרשות המבצעת שאחראית על התחום הביטחוני, זה הוכח, שיתוף הפעולה עם כל הגורמים, כולל המשטרה, השבק, כמובן הקבינט, שיתוף הפעולה בין שר הביטחון לראש הממשלה, היו עניינים. כן. וכמובן, אנחנו במערכת פוליטית, אז מותר לחשוד ומותר להגיד. אני רוצה עוד מילה על העניינים הביטחוניים, איפה שאני אדגע בפוליטיקה, כי אנחנו נמצאים, אתה יודע, אני רוצה לדעת מה יקרה ביום שאחרי, היום שעזה הרוסה ונמצאת באמת במצב שהיא זקוקה לסיוע הזה, לסיוע הכספי ולשיקום שלה. איך מדינת ישראל תנהג? אתה יודע, שמענו באמת, אנחנו רואים את המדיניות של ממשלת ישראל, לא רק בשנה האחרונה שאתם שותפים בה, של חיזוק החמאס, העברת מזוודות הכסף הקטרי, ושום התנאיה כזו או אחרת לשחרור אותם אזרחים, החיים והמתים, החיילים שנמצאים ברצועה. איך תנהגו מעכשיו הממשלה? אני חושב שאחת הטעויות הגדולות של ממשלות ישראל בשנים האחרונות, שלא הצלחנו בינתיים לשנות אותה, ואני מקווה שממשלה חדשה, ראויה, עניינית, תעשה, זה להתחיל בפעולה של החלשת החמאס והג'יהאד, וחיזוק גורמים מתונים בעולם הערבי שמסביבנו, והרשות הפלסטינית, יחד עם ארצות הברית וכוחות אחרים שיכולים לסייע. אנחנו קוראים לזה ברית של מתונים. אני חושב שדי קיצוניות יש לנו במזרח התיכון, גם בתוך מדינת ישראל, ואנחנו צריכים להביא רוח של, הייתי אומר, פייסנות פנימית, לא תבוסתנות. אנחנו צריכים לעמוד חזקים מאוד, נחושים, להיאבק על הריבונות שלנו ועל החוק בתוך מדינת ישראל, ויחד עם זה צריכים להיות, הייתי אומר, אם נבוא בנפש חפצה, כדי לנסות באמצעים מדיניים, להכניס את הרגל המדינית לתוך רצועת עזה. כן, דברים שחבורים, ובכל זאת פוליטיקה ביום שאחרי המבצע, אז הפוליטיקה הזו באמת חוזרת, שעון החול הפוליטי אוזל. מה אתם בכחול לבן מתכוונים לעשות? כי ראינו בימים האחרונים את שיתוף הפעולה, כמו שדיברת עליו, בין גנץ לנתניהו, פעלו כתף אל כתף. יש מצב שנראה כן. אתכם תחת ממשלה של נתניהו? לא, התשובה היא לא, אבל זאת הזדמנות טובה. אתה מכיר את המצב של בני זוג שהחליטו להתגרש והם מתגרשים, אבל פתאום יש איזו עדנה, ואולי דווקא אחרי ההחלטה הם יכולים לתפקד ביחד. אני סבור שהאירוע הביטחוני, הזירה הביטחונית, היא זאת שהביאה את הפעולה המשותפת. אני חושב שזה, אין בזה רבותא, זה דבר מובן מאליו שכך צריך לנהוג, אבל כך היה צריך לנהוג. גם בהקשרים האזרחיים, הפוליטיים, הכלכליים, לצערי זה לא קרה. אנחנו מחויבים לממשלה אחרת. המלצנו על הפית, ואני מקווה שיעלה בידו להקים ממשלה. ואם לא יעלה בידו להרכיב ממשלה, נגיע לשלב של 21 הימים שהמנדט מגיע לכנסת. האם יש מצב שתריצו את בני גנץ לראשות הממשלה? תאספו למענו 61 חתימות? בני גנץ הוא אדם מאוד מוכשר, הוא מתגלה לאט לאט הציבור הישראלי יותר ויותר, הוא יכול להיות ראש ממשלה מצוין, ויחד עם זה כרגע אנחנו מתמקדים עם האפשרות שיאיר לפיד יתייצב בפני הנשיא, ויגיד שהוא הצליח להקים ממשלה הזו מטרתנו. ב-21 ימים, אם נגיע, נעשה כמובן את המאמצים להקים ממשלה הגיונית, הגונה, שתרפא את ישראל, וגם ממשבר הכלכלי בעקבות הקורונה, וגם מהתחלואים המשטריים שאנחנו שרואים בהם. אבל כאמור, לא תשבו תחת נתניהו, לא חוזרים על מה שעשיתם בעבר. חבר הכנסת אלון שוסטר, שר החקלאות ופיתוח הכפר, כחול לבן, תודה רבה לך. תודה, שבוע טוב. אנחנו עכשיו רוצים להישאר בעניינים הפוליטיים האלו, אבל עם יניר קוזין כתבנו. שלום, יניר. שלום, נדב. אז יש עתיד מודיעים מחר כי התחדש המסע ומתן להקמת ממשלת השינוי. אני אשאל כאן שתי שאלות. האם ימינה בפנים? והשאלה השנייה, לא. מה קורה מחר? למה לא היום כבר? קודם כל, ימינה לא בפנים, לפחות לא בשלב הזה. אגב, שאלה מעניינת נוספת, אני מכניס לך בין שתי השאלות, זה גדעון סער. האם הוא חלק מהגוש הזה או לא? אז כן, גדעון סער נחשב חלק מהגוש, אבל הוא לא בסבב הפגישות הראשון. אומרים לנו אנשי יש עתיד, סביר להניח שבהמשך אנחנו גם נתפגש איתו. לגבי השאלה השנייה שלך, אז למען האמת זה כבר מתחיל לקרות, הערב
או אחר הצהריים נפגשו יאיר לפיד ומרב מיכאל יושבת ראש מפלגת העבודה, ודיברו ביניהם. בהמשך צוותי המשא ומתן גם צריכים להיפגש, אתה יודע, זה אנשים, הם נפגשים, מסוכרים שם את המשרד שלהם בכפר המכבייה, ומשם הם מתחילים לנהל את המשא ומתן. זה בעיקר ניסיון להבין איפה כל אחד עומד, כי הרי קרו כמה וכמה דברים, בוא נאמר, בלשון המתה, ב-11 הימים האחרונים, וצריך להבין איפה כל אחת מהמפלגות עומדות, כל המפלגות שהן מימינה שמאלה, כן? סליחה, מיש עתיד שמאלה. כוונה מפלגת העבודה, למרץ, הרשימה משותפת ורע"מ, להבין איפה כל אחת עומדת, והמטרה בסוף של יש עתיד זה לנסות להבין, אוקיי, יש לנו את הגוש הזה, את הבלוק הזה של 40 ומשהו מנדטים, עם זה אנחנו הולכים לגדעון סער, ואם גדעון סער מצליח, עם כל החבילה הזאת אנחנו מגיעים לנפתלי בנט, ואומרים לו, הנה, יש לך כאן ממשלה, רק תחליט אם אתה עושה עם זה משהו. כן, הזכרנו את רם, הזכרת את רם, כי היום אמירה מאוד מעניינת של ווליד אלחרומי, חבר הכנסת מרם, בפרלמנט צהריים. סעיד אלחרומי, כן. הם לא עצרו את המגעים, ומי שעצר את המגעים זה בכלל נפתלי בנט. כן, טוב, האמירה לא לגמרי מדויקת נדב, עלינו על זה גם, ועמדנו על העניין הזה במהלך האולפן. השאלה אם הבאס מבחינתו, מנסור הבאס, הוא חוזר לשולחן, למרות שהוא כביכול לא עצר את המגעים האלו. כן, אז מנסור הבאס לא עצר, אבל מנסור הבאס ישהה, וישהה באופן מאוד ברור את המגעים די בתחילת המבצע, ואמר נדבר כשהתותחים יעצרו, ואכן הם עצרו, והוא גם אמר את זה במהלך המבצע, שהוא רוצה להמשיך ולנהל את המשא ומתן, לכן אין סיבה לחשוב שהוא לא ירצה לנהל מסע ומתן כזה. גוש של נתניהו עם סמוטריץ' לא רלוונטי, כי סמוטריץ' פוסל אותו מכל מכון, אז כך שמנסור הבאס בעיקר הבריאות היחידות שלו זה להמשיך ולהתקדם עם יאיר לפיד, עם נפתלי בנט, בלי עם נפתלי בנט, עם גדעון סער או בלעדיו, אלה האופציות היחידות של מנסור הבאס, וצריך לומר, גם עליו יש לחץ מאוד מאוד גדול, מה שנקרא to deliver, להביא משהו, להראות שהוא יצליח, אם הוא לא יעשה את זה, יכול להיות שעתידו הפוליטי יסתיים בזה הרגע. כן, אז יניר, במקביל למסע ומתן המתחדש, הליכה לכאן לכנסת, תהליכים פרלמנטריים חקיקתיים, החל ממחר שיש עתיד מובילה. כן, יש עתיד מובילה מספר חוקים, אגב זה לא רק יש עתיד, זה עוד כמה וכמה מפלגות שרוצות להעביר חקיקה, יש עתיד עומדת בראש הוועדה מסדרת, כמו שאמרת נכון, ולכן היא זאת שיכולה לעצור או לקדם הליך כזה או אחר, כאשר שתי הצעות החוק, הצעות חוק הדגל אפשר לומר של יש עתיד, וגם של מפלגת העבודה, זה הגבלת הכהונה לראש ממשלה לשתי קדנציות, החל מהכהונה הבאה כמובן, לא רטרואקטיבי, וגם לא לאפשר לאדם שיש לו כתב אישום לקבל בכלל את מלאכת הרכבת הממשלה. לשתי ההצעות האלה כרגע בשלב הזה אין רוב לעבור, אבל יכול להיות שלאחת מהן לפחות, שזה הגבלת הכהונה, יהיה רוב כדי לקבל פטור מחובת הנחה, ולהתחיל לקדם הלכה למעשה את החקיקה הזאת בכנסת. אין הרבה זמן ליש עתיד, פחות מ10 ימים, זה כבר יהיה 9 ימים מחר לנסות ולקדם משהו, בעיקר הצהרת כוונות ולהראות הנה אנחנו עובדים. טוב, לפני סיום נדבר על ההחלטה של בית המשפט העליון שבגץ למעשה לבטל, נזפו, איך שלא תרצה בחברי הכנסת על פשרת האוזר, ואז התחיל התקפה מהצד השני, מהכנסת אל בגץ, בעיקר מחברי הכנסת הימניים, התקפה באמת חסרת תקדים של יושב ראש הכנסת על בית המשפט העליון, והרבה ביקורת. תראה, בבג"ץ מניח כאן מסד לביקורת מאוד מאוד ברורה, כן, העובדה שהוא מתעסק בחוק יסוד, ואז תמיד היה טאבו, לא נוגעים בחוקי היסוד, אלא שצריך להגיד למען האמת, חוקי היסוד הפכו למה שנקרא לפלסטלינה בידי הממשלה הקודמת, וכל דבר הפכה אותו לחוק יסוד כדי לא להגיע למצב שבג"ץ פוסל אותו, והנה בג"ץ כן פוסל. אז הביקורת מובנת, אבל הסיבה שהיא גם לשם היא בעיקר כל מיני מהלכים פוליטיים. כמו שאמרת, יושב ראש הכנסת יריב לוין הוא בביקורת מאוד מאוד קשה, הוא אומר, איזו החלטה מזעזעת, 6 אנשים מתכסים בגלימות החוק, זאת אומרת, מתאר שם איזושהי דמות כזאת דמונית של שופטי בית המשפט העליון. הפיכה משפטית, יושב ראש יש עתיד, אפרופו שהזכרנו, מנצל את העובדה הזאת וקורא להחליף את יריב לוין בתפקיד יושב ראש הכנסת כבר עכשיו, שוב, לדברים האלה צריך רוב, האם יש רוב ב-61 של יאיר לפיד עם, עם רשימה משותפת וכן הלאה ורם, לא בטוח, אבל הוא מתחיל להתניע גם את העניין הזה, והיה רוצה לעשות את זה אחרי הקמת הממשלה, אז הנה לך, חזרנו אם חשבנו שהוויכוחים הקלאסיים של מערכת המשפט אקטיביסטית או לא נעלמו, הנה הם כאן איתנו וגם עושים קאמבק. טוב. לא, לא שקט, ובטוח יהיה עוד מעניין בהמשך. יאיר, מי חשב שיהיה? תודה רבה. תודה רבה.
זהו, אנחנו מסיימים את מהדורת החדשות שלנו, ומיד אחרינו, אני זובידה עם משכן לילה, אל תלכו לשום מקום, ונאמר לפני סיום, תודה רבה ליוסף התנה, מיילת ארגון לשפת הסימנים, שיהיה לכולכם ערב נפלא, ותשמרו על עצמכם, להתראות.